אני מתחיל במהפכה התעשייתית הראשונה, במחצית המאה ה-19, מסילות הברזל, טלגרף, רובי מחנס. בתקופה היא, בעקבות מלחמות נפוליאון, כל המדינות באירופה בעצם אימצו את הרעיונות, תוך שנים מספר, את הרעיונות של, של צרפת, גם גיוס חובה, גם החדרה של רגש לאומי, של איחוד של, של הציבור מסביב למדינה, ובעצם כולם, כולם בסיכומו של דבר הגיעו לאותו מקום. מי שתפס את המקום של, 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 של צרפת היה גרמניה. בשני ממדים, קודם כל, צרפת תפסה את מקומה של גרמניה כמעצמה תעשייתית ראשונה באירופה. ייצור הפחם שלה, ייצור הברזל שלה והפלדה היה יותר מאשר גרמניה ויותר מאשר צרפת ואנגליה אולי ביחד בתקופות האלו, ממש היא הפכה למהפכת אלה למעצמה תעשייתית מספר אחת גרמניה. אבל גם היה שם שינוי רדיקלי בצורה של החשיבה, הזכרנו קודם את קלאוזוביץ', הזכרנו קודם את האקדמיה הצבאית שהוקמה ב-1806, ואחת הבעיות שהייתה לגרמניה, שדומה אגב לבעיה של ישראל, שהייתה לה חזית משני הצדדים. במזרח הייתה את מעצמה גדולה כמו ברית המועצות, או אז הייתה רוסיה, ובמערב היה לה את צרפת, שזו הייתה מעצמה מאוד מאוד אגרסיבית, ובדרום היה לה את אוסטריה. כלומר, גרמניה הייתה באיזושהי תחושה שהיא מוקפת אויבים, ולכן היא צריכה להגן על עצמה בעזרת הצבא, והיא פיתחה את המודל הארגוני של גיוס חובה וכוחות מילואים, הנשלחים בעזרת מערכת הרכבות לחזית ומנהלים באמצעות המטה הכללי, מטה כללי מקצועי. מי שהיה הרמטכ"ל של ראש המטה הגדול של פרוסיה וגרמניה בתקופות האלו, ב-1858 עד 1888, היה מולטקה הקשיש, והוא בעצם זה שהקים את טוטי של המטה הכללי הגרמני, שהייתה כל כך מוצלחת במשך קרוב מאה שנה עד למלחמת העולם השנייה. אבל הרעיון של, של מולטקה היה, ושגרמניה בכלל, זה שבעצם כל אזרח הוא בסכמו של חייל, ואם ישנה מלחמה בצד אחד, אז אנחנו נגייס את כל הצבא, נוביל אותו לחזית שכרגע מתחילה, בעזרת מתקפה מהירה, אנחנו נגיע להכרעה בחזית אחד, ואז נוכל לשחרר את הכוחות וללכת לחזית השנייה. אגב, כמו שאתם שמים לב, זה מזכיר מאוד את ישראל. בכל מקרה, הכמות הזאת של מסילות ברזל נתנה להם יתרון אסטרטגי בהובלת כוחות, וראינו את זה בהמשך, אני אראה את זה בקרבות שהם, בקרבות של, שהם ניהלו. יש עוד דבר אחד של הגרמנים, וזה האופי האגרסיבי שלהם, עם היחד שמצטרף ליכולת התעשייתית, אבל גם תרגום פשטני מאוד של אותם משפטים שקלאוזוביץ' דיבר עליהם, על המלחמה המוחלטת, והם הפכו את זה למלחמה טוטלית. כלומר, מלחמה שבה נלחמים עד שצד אחד כבר לא יכול להילחם יותר. מי שראה את התחרויות ההיאבקות כאלו בארצות הברית, אז עד שצד אחד לא מדמם על הרצפה, ודופק פעמיים על הרצפה, או שהשופט מציל אותו, אז ממשיכים לקטוש אותו. וזה פחות או יותר מה שהגרמנים חשבו שצריך לעשות. הגרמנים בכלל, כמדינה, ראו במלחמה איזשהו ערך עליון, שמביא את האדם לשיא יכולותיו, וההתייחסות למלחמה הייתה מאוד מאוד חיובית, ומכאן גם אנחנו מבינים איך התגלגלנו למלחמות של הגרמנים במשך כמאה שנה, שהביאו לאסונות גדולים מאוד. הקרב הראשון שמולטקה פיקד עליה ב-1866, זה הקרב בקנינגרץ. אגב, הגרמנים לא היו ראשונים שהובילו גייסות ברכבת, האיטלקים, הצרפתים הובילו לפניהם לצפון איטליה, אבל לא בזה מדובר. בקרב קנינגרץ היה קרב של גרמניה נגד
אוסטריה, והיתרון של הגרמנים היה ברור, לגרמנים היו ארבע מסילות ברזל שהובילו ארבע גייסות לכיוון החזית, ולאוסטריה הייתה מסילת ברזל אחת. מעצם ההובלה הזאת של הכוחות, ברגע שהם הגיעו לקצה המסילת ברזל, הם הלכו ברגל לעבר הכוח שהיה שם, והם כולם כמובן הקיפו אותו, והיצאו, זה היה הגישה של מה שנקרא מתקפה מתכנסת של מולטקה, הגיסות מגיעים ברכבת, יורדים בתחנה האחרונה, שמים את הציוד על הגב עם הפרדות, ומתכנסים, וככה מולטקה אמר, אני לא אתן לכם הרבה הוראות, תלכו אחרי רעם התותחים, כלומר, תרדו מהרכבת, תשמעו איפה המלחמה, תלכו לשם ותלחמו. זה פחות או יותר הייתה הגישה של מולטקה, הוא לא נתן הוראות בזמן הקרב, הוא לא חשב שהוא יכול כאסטרטג לנהל את המלחמה עם קו טלגרף שמעביר פעם ביום איזשהו מידע, וזה השתלב היטב במה שנקרא מישן קומנד או פיקוד מוכוון משימה, שזאת הייתה התפיסה הגרמנית הבסיסית, מישן קומנד, כלומר, עצמאות מלאה למפקדים בשטח לנהל את המלחמה ולפתור את הבעיות ולא למעלה שאלות ולקבל הנחיות. לכן הם באמת כל כך היו מוצלחים, ובקנינגרדס כמובן הם ניצחו את האוסטרים, הקרב הבא ב-1870 היה הקרב בסדן בצרפת, וגם שם הם הביסו את הצרפתים ואפילו עמדו לקראת כיבוש פריז, ומולטקה התפלא למה הצרפתים בכלל מגנים על עצמם במקום להיכנע. אבל זה לא היה המקום היחידי שבו הופעלו רכבות, אנחנו יודעים גם במלחמת האזרחים האמריקאית, הצפון ניצח בסיכומו של דבר בגלל המשאבים התעשייתיים שלו, ובגלל מסילות הברזל שהוא צריך לבנות ולעקוף את הכוחות, להעביר כוחות מחזית לחזית, וידוע ומקובל שגנרל לי, שהיה מפקד הדרום, היה יותר כישרוני מאשר גנרל גרנט שפיקד על הצפון, אבל בסיכומו של דבר מה שהכריע את המלחמה, זה המשאבים של הצפון. וכך גם היה במלחמת העולם הראשונה, בסיכומו של דבר גרמניה קרסה לתוך עצמם. הגרמנים במלחמת העולם הראשונה ניסו לבצע מהלך של תמרון אחד גדול ענק מבלגיה לכיוון צרפת, כדי לתפוס את כל הצבא הצרפתי שהיה על הגבול, ליד הריין, ובעצם לסיים את המלחמה במכה אחת, כי כמו שאמרנו, הגרמנים תמיד חששו מחזית נוספת, אבל אז נוצר מה שאני מגדיר פרדוקס דיאלקטי, שככל שהיה יותר קל לגייס ולהביל צבאות המונים למלחמה, כך גם עלתה הצפיפות בשדה הקרב ונבלמה הניידות. כי בסכמו של דבר, הם הגיעו עם הרכבת לתחנה האחרונה, אבל משם הם הלכו ברגל עם הפרדות, וכשצריך לעבור 600 קילומטר ברגל או 300 קילומטר ברגל, אתה נתקע בבוץ, ויש מספיק זמן לכוח שנגדך לארגן את ההגנה. וכך מלחמת העולם הראשונה נתקעו שני הצבאות על חזית, לאורך 700 קילומטר, ולא יכלו לחצות אחד השנייה. אבל דבר נוסף שקרה בתקופה הזאת, ועקב הייצור התעשייתי המהיר גם השפיע באופן דרמטי על שדה הקרב, זה השיפורים בכוח האש. התפתח המקלע מקסים, שיורה 200 כדורים בדקה במקום כדור אחד כל 3 דקות, ולא פחות מזה חשוב היה רובה נטען מכנס, שאת הכדור מכנסים מאחורה, לא מהקנה, וכך שאפשר בעצם לטעון רובה בשכיבה, וזה נתן יתרון גדול מאוד והעצים את ההגנה, כי בעוד שהתוקף צריך לרוץ והוא גלוי לעין, המגן שוכב בשוחה, והוא יכול די בקלות לפגוע בו, כי גם הדיוק היה יותר גבוה, קנה מחורק, אפשר לפגוע ב-200-300 מטר בדמות אדם, וזה מה שבעצם העניק את היתרון להגנה, השיפורים בכוח האש, ושתי המדינות בעצם, או בוא נאמר, שני הכוחות נעצרו בקו אחד מול השני, והרגו אחד השני, ושוב, המלחמה הוכרעה בסוף מבחינה כלכלית, ארצות הברית נכנסה למלחמה מצד אחד, וגרמניה קרסה לתוך עצמה, לא רק בגלל שארצות הברית שציעה לבנות הברית, אלא גם בגלל שהבריטים עשו מצור קטלני על כל הנמלים של גרמניה, ובעצם הרבה אנשים שם מתו מרעב, כך שבסכמו של דבר,
מדובר במלחמה טוטלית, והמדינה קרסה מתוך עצמה. זה היה השינויים של המהפכה התעשייתית של מחצית המאה ה-19, עד תחילת המאה ה-20. הטנקים יצר את כוח האלם, כי הטנק משלב איתו גם תנועה וגם שרידות וגם כוח אש, ובסיוע מטוסים שיכולים לתת לו סיוע של אש בטווחים רחוקים, ששם התותחים לא מגיעים, יחד עם קשר אחותי, בעצם החזירו אל השדה הקרב את התמרון ההתקפי, שקפה לחלוטין במלחמת העולם הראשונה. אחת ההיסטוריות הטנקים הראשונה, ב-1918, את ההיסטוריות הזאת הוביל מפקד גייס אוסטרלי, דווקא ולא בריטי, ושמו היה מונש, נשמע לכם מצלצל, אז באמת הוא היה יהודי, הוא היה מפקד הגייס של, של, של האוסטרלים, הוא נלחם בהתחלה שם בגליפולי, ששם אגב האוסטרלים ספגו עבדות קשות מאוד, ואחרי זה הוא עבר יחד עם הכוחות שלו, והוא היה מפקד הגייס הראשון, הוא קיבל דווקא טנקים בריטים. עכשיו הוא היה מהנדס בהשכלתו, והוא שינה את סדר הכוחות, הוא הבין את המשמעות של הטנק, הוא הבין מה הוא מסוגל לעשות, הוא הבין מה החיילים מסוגלים לעשות, הוא שינה את, את הסדר של הכוחות, והוא הציב את הטנקים קדימה כמובילים, כאשר החיר הוא מאחור, וככה התקפה שלו שהייתה באמצע יולי 1918, 60 טנקים בסיוע ארטילרי ומטוסים, רמסה את גדרות התיל, ודלגה מעל השוחות האויב, כאשר האויב נפוץ לכל עבר, ואלו שלא נפוצו, בעצם הושמדו על ידי הכוחות שבאו מאחור, זה היה ניצחון מסחרר, שבמשך 3 שנים אי אפשר היה להתקדם מטר אחד קדימה, או במשך 4 שנים, והנה פתאום אפשר לדלג קדימה בצורה יפה. מי שבעצם הפך את מי שהוגה הדעות, בוא נאמר, שפיתחו את את היתרון הזה של הטנק לכדי דוקטורינה חדשה, ובעצם היו אלה שהובילו את המהפכה הצבאית של התמרון הממוכן, היו פולר ולידלהר. פולר עצמו היה קצין אגם של גייס של הקורפוס של הטנקים הבריטי בזמן מלחמת העולם הראשונה, הוא תכנן תוכנית שידועה כתוכנית 1919, שהתבססה על ריכוזי כוחות עם טנקים להתקפה ישירה בהפתעה על המפקדות שבעורף, כדי למוטט את החזית מהעורף, להגיע למפקדות, לחצות את הקווים, להגיע למפקדות. בשונה מכל ההתקפות שהיו לפני זה, שהיה להם הרשאה ארטילרית כדי בעצם לרקח את השטח של הפניו, הרעיון היה כאן להימנע מהרשאה הארטילרית ובעצם לנצל את ההפתעה, כי בעצם הטנקים לא צריכים הרשאה הארטילרית, הם יכולים להתקדם עם התותחים שלהם. וזאת הייתה תוכנית של פולר, גישה ישירה להתקדם, להגיע לעורף האויב ולמוטט את המפקדות שבעורף האויב, על ידי כך לגרום לתבוסה של האויב במחיר יחסית נמוך. לידלהארט, הייתה לו תפיסה אחרת, לידלהארט היה חייל צעיר במלחמת העולם הראשונה, הוא נפגע מגז והוחזר לבריטניה, והוא הפך למדריך חי"ר, כתב ספר הדרכה של חי"ר, אבל בשנות ה-30, הוא אגב הוא ראה את פולר כמורה, ואפילו העתיק ממנו חלק מהדברים, אבל בשנות ה-30 הוא הפך לכתב צבאי בכיר, באחד העיתונים המובילים בריטניה, הוא לא היה בצבא כבר, והוא התלבא לתרגילים שהבריטים עשו בשנות ה-30 עם טנקים. הם פיתחו תורת לחימה בטנקים, עשו כל מיני ניסויים, ולידלהארט כתב על הניסויים האלו בעיתונות האנגלית. כמו שאנחנו יודעים, אין אבי בעירו, האנגלים לא עשו שימוש במה שלידלהארט כתב, ודווקא הגרמנים ואולי גם הסובייטים עשו כן שימוש, ואני תכף מדבר על הדבר הזה. בכל מקרה, לידלהארט גם כתב, נתנו לו לכתוב את ההגדרה של הערך מלחמה באנציקלופדיה בריטניקה, והוא התחיל לחקור קרבות מן העבר,
ואז הוא גילה להפתעתו, כמו שהוא כותב, שברוב המקרים שבהם היו ניצחונות מזהירים, השתמשו בגישה עקיפה, המצביעים השתמשו בגישה עקיפה, ולא ניסו ללכת בגישה ישירה, כמו שקלאוזוביץ' הציג, או כמו שאנשים חשבו שקלאוזוביץ' מציע, אלא דווקא בגישה עקיפה. זה יותר מתאים למה שכתב בזמנו אוגדות סיני, סונצור, שהוא גם כן דיבר על גישה עקיפה, אבל לידלארט פיתח את זה לכדי דוקטורינה שלמה של גישה עקיפה, ואמר כל המלחמה בסכמו של דבר ניתן לנצח אותה על ידי גישה עקיפה, על ידי זה שלא, על ידי זה שאתה תתקוף את האויב, אלא על ידי זה שאתה תאגף אותו, כאשר תפקיד האיגוף והכיתור הוא בסכמו של דבר לשבש את היכולת הפעולה של האויב, ולהביא להתמוטטות שלו מבפנים. ככל שתעשה את המהלך הזה יותר רחוק לכיוון עורף האויב, כך ההשפעה שלו תהיה יותר חזקה, ככל שתעשה את זה יותר קרוב לחזית, ההשפעה תהיה יותר מיידית, אבל בכל מקרה המטרה היא לא ללכת ולהילחם ולהשמיד את האויב טנק מול טנק, אלא אם אפשר להגף אותו. וזה הגישה העקיפה, שהיא אגב תיאוריה או תפיסה נכונה בהחלט. שוב, במקום שזה מתאים, במקום שזה לא מתאים, כמובן שזה יכול להיגרם באסון. הוגי הדעות האלו, גם פולר וגם ליטלהארט, פרסמו ספרים, והספרים האלו הגיעו לגרמניה. בגרמניה לא הייתה חשיבה צבאית, הסורים היה להם, לפי חוזה ורסאי, להיות עם כוח של טנקים, אבל אפשר מסעיות, והם תרגלו עם מסעיות, וגודריאן היה איזשהו קצין תובלה כזה, שתפס את הרעיון, והוא בעצם התחיל לפתח על זה באופן עצמאי את הרעיון של הבליצקריג. הבליצקריג, כמו שכולם יודעים, הוא לא דוקטורינה, זאת אומרת, הוא לא, לעולם לא הפך לדוקטורינה גרמנית, הוא היה איזושהי תפיסת הפעלה שהתפתחה תוך כדי המלחמה, מצ'כיה בהתחלה, ואחרי זה פולין, ואחרי זה בצרפת, ואחרי זה ברוסיה, אבל בלי שהיה איזשהו, בלי שזה הפך למה שנקרא, קוראים בארצות הברית, להוראות השדה, של הגרמנים. הגרמנים לא כתבו הוראות שדה על הבליצקריג, מה שדי מפתיע, אלא פשוט המפקדים שהובילו את הבליצקריג הבינו היטב ממה רוצים מהם, והם פעלו בצורה הזאת. זה גם התאים לרוח הגרמני. בכל מקרה זה גם התאים להיטלר, כי והיטלר עודד מאוד את הבליצקריג, כי היטלר שוב, עם אותו סינדרום גרמני שאתה חייב לנצח מהר, כי אחרת שאר הכוחות יתאגדו ויחריעו אותך. ולכן הוא עודד מאוד את הבליצקריג ועודד מאוד את גודריאן, הוא הפך אותו למפקד קורפוסים של הפאנצ'ר, של הטנקים, ובסימו של דבר הרעיון של הבליצקריג היה כוחות מהירים של טנקים בליווי מטוסים חודרים בראשי חץ, רושים בחזי חץ, חותכים או עושים, מקטרים את הכוחות של האויב, אם זה בצרפת, ואם זה יותר מאוחר ברוסיה, מקטרים את הכוחות של האויב, ואז מבפנים, מקדימה, מגיעים הכוחות של החיר, שהולכים באופן חזיתי, ובתוך המלחציים האלו, מלפנים ומאחור, האויב בעצם מתמוטט וקורס לתוך עצמו, זה עבד מצוין בצרפת, זה עבד מצוין במבצע ברברוסה, אבל אחרי זה, כמו שאמרתי, הממדים של המערכה, שדה המערכה היו גדולים מדי, בשביל להגף את כל הצבא הסובייטי, בשביל להגף את כל החזית הסובייטית, שהייתה על פני אלפי קילומטרים, ולכן בסיכומו של דבר המהלך הזה נכשל, וגרמניה לא הצליחה להכריע את רוסיה. אחת הסיבות לכך היא בעצם צפיפות כוחות, מה שנקרא. כלומר, לא היו להם מספיק כוחות בשטח כדי שהם יוכלו בכל מקום ומקום לנצח, והם היו צריכים להעביר כוחות ממקום למקום, ואפשרו לסובייטים לבצע התקפות נגד ועוד כל מיני פעולות אחרות.
לא היה להם מספיק מטוסים, למרות שהיו להם שלושה ציי אוויר שתמכו בשלושת המאמצים של מבצע ברברוסה, אבל בשלב מסוים, למשל, כשהיה את המערכה לנינגרד, והארמיה של פאולוס נתקעה שם וכותרה, אז הכוח האווירי, במקום לעסוק בתקיפה, עסק בהובלת ציוד. בקיצור, החזית הזאת הייתה גדולה מדי בשביל שהגרמנים יוכלו לכבוש אותה בתמרון בליצקריג, או תמרון ברק, תמרון מהיר כזה, זה לא הולך. ולכן בסיכומו של דבר, מי שניצח את המערכה בחזית המזרחית, זו הייתה רוסיה הסובייטית, וכאן אנחנו מגיעים לרעיון של המערכה העמוקה, שמספר הוגי דעות מבריקים, פרוטבצקי, סבצ'ין, טריאנפילו ואיסרסון, הם אלו שבעצם פיתחו את הדבר הזה, הם פיתחו את זה כבר בשנות ה-30, הסמך הניסיון של מלחמת העולם הראשונה, הם הבינו שכשהחזית הארוכה, כמו שהיה בחזית של 700 מטר משוויץ עד לים בבלגיה שם, הם הבינו שאי אפשר להגף חזית כזאת, מה עוד שברוסיה, רוסיה הסובייטית, החזית הייתה לא של 700 קילומטר, הייתה של אלפי קילומטרים, והיה ברור להם שאי אפשר במעלומה אחת להכריע את המערכה. ולכן הם היו צריכים למצוא דרך להתקדם בצורה יותר הדרגתית. היה להם גם ניסיון במלחמה של הבולשוויקים, של המהפכה, היה להם גם ניסיון בניסיון של כיבוש פולין, ודווקא שם בפולין, טוכצ'בסקי שהיה מפקד ארמיה צעיר, בן 30, כשל, והלקח הזה נלמד כחלק מהפיתוח של המערכה העמוקה. טוכצ'בסקי, כמו שאנחנו יודעים, היה גנרל מבריק, קריזמטי, הוא הפך למרשל ברית המועצות, בין חמשת המרשלים הראשונים, בגיל 32, אבל הוא יחד עם עוד 40,000 קצינים, חוסלו לידי סטלין בשנות ה-30, מאז השנות ה-30, וכך סטלין הגיע למלחמה בלי מפקדים בכירים, והתוצאות היו בהתאם. מה מדברת המערכה העמוקה? אז כמו שאמרתי, המערכה העמוקה יצא מתוך הנחה שלא ניתן לעשות תמרון איגוף אחד גדול ולהכריע את המלחמה במעלומה אחת, מצד אחד. מצד שני, ישנם כלי נשק חדשים, ישנם תותחים, ישנם טנקים, ישנם מטוסים שמסוגלים לקחת את התמרון קדימה ולעבור דרך ההגנה של האויב. ולכן המערכה העמוקה בעצם היא הייתה אמורה לפעול בשני ממדים. ממד אחד של החזית שאותו מחזיקים הכוחות, ודרג קדמי שבעצם פורץ דרך איזושהי נקודת חולשה שבדרך כלל היא באיזושהי תחבולה או הטעיה, מוצאים אותה, ודרך המקום הזה פורץ הדרג הקדמי. כשהדרג הקדמי פורץ לפנים, הוא מגיע עד סוף קו ההגנה של, בוא נאמר, מרחב ההגנה של החזית, הדרג השני והשלישי עוברים דרכו ומתפשטים מסביב, ואז הם בעצם נלחמים בשני ממדים, מה שנקרא בצורה לא ליניארית, גם מהחזית, אבל גם גם בחזית וגם בממד הנחי. כלומר, יש פה מלחמה בשני ממדים, והמלחמה הזו בשני ממדים בסיכומו של דבר מכריעה את האויב, כי האויב לא מסוגל להילחם כאשר יש לו כוחות משני צדדים או משלושה צדדים. וכמו שאתם שמים לב, האיגוף פה הוא איגוף פנימי, אם ישנו איגוף כזה. ושוב, הרעיון כאן הוא לא לנצח במעלומה אחת, אלא דווקא במערכות עוקבות. זאת אומרת, יש לנו את הביטוי של המערכות העוקבות, שמערכה אחרי מערכה, התקדמת 60 קילומטר, התקדמת 100 קילומטר, עד לקו הראשון או הקו השני של המערכתי הזה, אתה עוצר ואוסף את הכוחות, ומחדש יוצר חזית, ואחרי זה מתקדם עוד, וככה הם התקדמו בשלבים עד שהם הגיעו כל פעם איזה 100, 200, 300, 500 קילומטר, עד שבסוף הם הגיעו לברלין. חידוש נוסף אותה קבוצת הוגי דעות מבריקים בברית המועצות, היה מה שאנחנו קוראים לו דרג המערכה, שנמצא בין הדרג האסטרטגי לדרג הטקטי. עד לשם, עד התקופה הזאת, היו בעצם מדברים, דיברו על שני דרגים, על הדרג האסטרטגי,
ועל הדרג הטקטי, ובעצם הסובייטים, הרוסים, הם אלו שפיתחו את הרעיון שישנו גם דרג ביניים. אנחנו מכירים את זה שהדרג הביניים, התפקיד שלו לפרש את ההוראות האסטרטגיות וליצור את המערכה הטקטית שבסופו של דבר התוצאות שלה יביאו לתוצאות אסטרטגיות. אבל אנחנו יודעים שישנם ארבע דרגים, יש גם את הדרג של אסטרטגיה רבתי, ודווקא הוגי הדעות של הדרג של אסטרטגיה רבתי, זה היה לידלאט בספר שלו, אבל הוא לא הכיר את הדרג המערכתי, כלומר הוא אמר שיש דרג אסטרטגי ודרג אסטרטגיה רבתי. לא, היו לו סיבות שהוא אמר את זה, כי הוא בסכמות דבר, כמו שקלאוזוויץ בסוף ימיו, חשב שהקרב הוא לא, הוא לא הצורה היחידה שבה אפשר להשיג יעדים מדיניים. לפעמים אפשר להשיג אותם גם במסע ומתן, או באמצעים כלכליים, או באמצעים אחרים, ולכן האסטרטגיה הרבתית היא בעצם הדרג המדיני, שצריך להחליט איך הוא מנצל את הכלים שיש לו, אם זה כלים צבאיים או כלכליים, כדי לנצח במערכה, וזה לא חייב להיות דווקא כוח צבאי. אז לידלהארט דיבר על הדרג של אסטרטגיה רבתי, וכולם מכירים את הדרג האסטרטגי, והדרג הטקטי, והרוסים הוסיפו את הדרג המערכתי, והיום אנחנו מדברים כולם על ארבעה דרגים אסטרטגיים, טקטי, מערכתי, דרג אסטרטגי ואסטרטגיה רבתי. אבל זה רק היה חצי אחד של אותה מהפכה תעשייתית, חצי השני היה חצי של הכרעה מהאוויר, שאסכולת הכרעה מהאוויר, שמי שבעצם קידם אותה היה דואה, ג'וליאן דואה, ואליו הצטרפו בארצות הברית בילי מיטשל, באנגליה טרנצ'ארד. בילי מיטשל לא לחם במלחמת העולם הראשונה, אבל הוא היה חלק ממשלחת שאחרי המלחמה הגיע לסיור כדי ללמוד מה קרה בקרבות, והוא התרשם מאוד מהמסמכים של דואה שפורסמו באותה תקופה. וטרנצ'ארד עצמו היה מפקד הכוח הבריטי של המטוסים הבריטים במלחמה, והוא ידע את זה מגוף ראשון, כך שהם אלו שקידמו את הרעיון הזה של כוח אווירי אסטרטגי בשביל להכריע את המלחמה. עכשיו, מה אמר דואה? דואה אמר, המטוס הוא מערכת נשק אסטרטגית, אי אפשר לעצור אותו, הוא לא מושפע מהגיאוגרפיה, הוא לא מושפע מהכוחות האויב שנמצאים על הקרקע, ובגלל שהשמיים הם כל כך גדולים, מבחינה סטטיסטית גם אי אפשר היה לעצור אותו באוויר, כי בסך הכל הוא יכול להגיע לכל מקום ולהיות היום פה ומחר שם. ואז הוא עשה חישוב ואמר, אם אנחנו נפציץ כך וכך פצצות את האוכלוסייה, אגב, הוא המליץ להפציץ בגז, כי זה יותר הומני, אז אנחנו נוכל להשמיט את התשתיות ולהשמיט את האוכלוסייה, ואז המדינה, כמו שקרה במלחמת העולם הראשונה, תקרוס מבפנים. והמורל הלאומי שבר, ותשיג את ההכרעה ברמה של אסטרטגיה רבתי. כלומר, הפצצה אסטרטגית להשיג את תוצאות המלחמה. הוא אפילו הוציא תוכנית וכתב שבעצם צריך את חיל הים ואת חיל היבשה להעביר למשימות הגנה בלבד, והכוח התקפי היחידי שצריך לפעול זה כוח האוויר. הוא עשה חישובים איך אפשר לנצח את המלחמה. אז אנחנו נתקדם מהר, דווקא אני חשבתי שיהיה לי עודף זמן. אני רק רוצה לסכם את הקטע הזה של המפחת הסיטית השנייה, שבעצם כמעט כל המאה ה-20 נלחמו בה. התמרון הפך לגורם המכריע במלחמות, אבל הכוח האווירי הפך לכוח שמתנה הכרעה ביבשה, ולכוח המכריע בלוחמה ובלוחמה הימית. כלומר, לא ניתן היה לנצח בתקופה של 100 השנים האחרונות בלי עליונות אווירית. זה לא אומר שעליונות אווירית הבטיחה לניצחון, אבל בלעדיה אי אפשר לנצח, ומי שהיה לו עליונות אווירית, כמו ישראל למשל, גם לא, או אנגליה במלחמת העולם השנייה, גם אי אפשר להביס אותו. בים, בסיכומו של דבר, בנושאות המטוסים, הכוח האווירי הוא היה הכוח המכריע, ולא ספינות התותחים. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ושם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.